שלום לכם. אנחנו בחיבור וחיסור שברים אלגברים. אז בואו נתחיל. יש לי פה שאלה, מצאו כפולה מינימלית משותפת. כפולה מינימלית משותפת, זה אומר שאנחנו בעצם צריכים לפתור את ה... לפרק את הטרינום הזה. הטרינום הזה הוא a בריבוע, פלוס 8a, פלוס 15. וזה שווה. מה שיש לנו פה זה 8, ויש לנו פה 15. אנחנו יודעים שבאופן כללי זה x בריבוע פלוס bx פלוס c. ואנחנו יודעים ש-c, c כאן שווה ל-15, ו-b שווה ל-8. אני רוצה למצוא זוגות שמכפלתם 15. 1 ו-15 זה הזוגות, אבל אז אני יודעת ש-C זה B1 כפול B2, ואני יודעת ש-B זה B1 ועוד B2. אז הזוג הזה 1 כפול 15 זה נכון, אבל 1 ועוד 15 זה 16, זה לא מתאים לי. אז אני אעבור הלאה. 1, עכשיו 3, 3 כפול 5 זה 15, זה מתאים לי. כי C שלי הוא 15, ו-3 ועוד 5 זה 8, וזה גם מתאים לי. אז אני יודעת שזה שווה, פה זה שווה ל-X פלוס B1, כפול X פלוס B2. ופה זה יהיה שווה לי A פלוס B1, שהוא אמרנו שהוא 3, כפול A פלוס 5. כן, אמרנו זה C, 15 זה C ו-8 זה B, והזוג זה 3 ו-5, B1 זה 3 ו-B2 הוא 5 או ההפך, הסכום של B1 ועוד B2 זה 8. גם פה חברו שברים וצמצמו ככל האפשר. אתם יכולים לעצור עכשיו את ההקלטה ולראות אם אתם יודעים לפתור את זה בעצמכם. אז מה יש לנו כאן? m חלקי m פלוס 2, ועוד 3 חלקי m פלוס 5, ועוד 6 חלקי m בריבוע פלוס 7m פלוס 10. אז בואו נפתור קודם את m בריבוע פלוס 7m פלוס 10. מה שאנחנו רואים פה זה את הטרינום הריבועי, ואנחנו כבר כתבנו לכם פה זוגות, כן? זה b, וזה C. B הוא 7, B שווה ל-7, ו-C שווה ל-10. 10 זה B1 כפול B2, ו-B זה B1 ועוד B2. אז סכום הזוגות זה B, זה 7. הנה אני רואה את זה פה. זוגות שמכפלתם 10, C, כן? זה C, 2, ו-5, 2 כפול 5 זה 10, 2 ועוד 5 זה 7. אז זה יהיה שווה ל-m פלוס 2 כפול m פלוס, 7, פלוס 5. הטרינום הזה. אז עכשיו אני, מה שאני יכולה לעשות זה כאן לכתוב את זה שוב, m חלקי m פלוס 2 ועוד 3 חלקי m פלוס 5, ועוד 6 חלקי m פלוס 2 כפול m פלוס 5. ובואו נפתור את זה, זה שווה. כאן יש לי m פלוס 2, חסר לי פה m פלוס 5. אז זה שווה ל-m כפול m פלוס 5, ועוד 3 כפול מה שיש לי פה זה m פלוס 5, אבל חסר לי m פלוס 2. m פלוס 2 ועוד 6. כל זה חלקי m פלוס 2 כפול m פלוס 5. ונפתור את זה. למה זה שווה? שווה, אני ארים קצת המסך. זה m בריבוע פלוס 5m. פלוס 3m, פלוס 6, פלוס 6, חלקי m פלוס 2,
פלוס 2 כפול m פלוס 5. זה, עכשיו, 6 ועוד 6 זה 12, 5m ועוד 3m זה 8m, שווה ל-m בריבוע פלוס 8m פלוס 12 חלקי m פלוס 2 כפול m פלוס 5. אז הנה עוד פעם, מה יש לי פה? יש לי פה, אני צריכה למצוא זוגות שמכפלתם, בואו נכתוב את זה, זוגות שמכפלתם 12 וסכומם 8. אז אני יודעת שאם אני אקח 2 ויקח 6, 2 כפול 6 זה 12, ו-2 ועוד 6 זה 8. אז זה יהיה שווה לי ל-m פלוס 2 כפול m פלוס 6 חלקי m פלוס 2 כפול m פלוס 5. וזה שווה, מישהו פה מצטמצם לי, m פלוס 2 ו-m פלוס 2 מצטמצמים בתנאי ש-m פלוס 2 לא שווה ל-0 וגם m פלוס 5 לא שווה ל-0. מכאן ש-m לא שווה למינוס 5 ומכאן ש-m לא שווה למינוס 2. כן? זה תחום ההצבה שלי. וזה שווה ל-m פלוס 6 חלקי m פלוס 5. ממש הצטמצם לנו טוב. וזהו, זה הפתרון. אז למדנו על הטרינום, למדנו חיבור וחיסור שברים אלגבריים, תחזרו על החומר, תשאלו שאלות בפייסבוק, זה יהיה מעניין. אני בטח יגיב לכם, אבל גם החברים שלכם שיגיבו לכם, אתם לא צריכים להתבייש, תשאלו שאלות, כל מי ששואל יודע, מי שלא שואל לא יודע, אין הביישן למד נאמר, וזהו, הסתיים השיעור.